טוב, אתם שומעים אותי? משפחת קלפוס ומשפחת ויצטום. אנחנו שומעים. אוקיי. טוב, הנושא שאני רוצה בעצם להתמקד בו בשיעור הערב, זה המתח שאנחנו מרגישים בין הצום עצמו והחורבן עצמו, לבין החיים שלנו כיום במדינת ישראל, כשקמה מדינה ואנחנו חיים בה באופן יחסי בשלום ובבטחה, אפילו התקופה האחרונה שאנחנו חווים אותה של מחלת הקורונה, אנחנו יודעים שהיא לא איזשהו חורבן של עם ישראל בארץ ישראל, זה משהו שכל העולם כולו מתמודד איתו. זה במיוחד עולה בקינות שאנחנו אומרים. הקינות הן מאוד מאוד קשות, הן מתארות תחושות קשות, מתארות אירועים קשים, והרבה פעמים אני שומע מאנשים ועולים כל מיני קולות בכל מיני במות, שאומרים, תראו, היה חורבן, אבל בסדר, אנחנו נבננו, קמנו, התחלנו, הגיעה ההתחלה של הגאולה, והאם באמת הצומות על החורבן באופן כללי ותשעה באב בפרט, האם עדיין רלוונטיים ומה המשמעות שלהם? אני יודע, לא צריך להעצים את זה יותר מדי, אבל סתם לדוגמה, העיתונאי עמית סגל, אז הוא מפרסם מדי שנה לקראת תשעה באב, שסבא שלו, או שאולי זה היה סבא רבא שלו, אחרי שהוא עלה לארץ, ממש אחרי שקמה המדינה, הכריז שהוא כבר לא צם את תשעה באב, הוא היה צם עד חצות, ואחרי חצות עושה איזושהי סעודת הודיה חגיגית. אז המתח הזה קיים, ואני חושב שהרבה אנשים, גם אם הם צמים את תשעה באב, מרגישים איזושהי חוסר נוחות עם הצום. הדבר המעניין הוא, אנחנו מוצאים את עצמנו באירועים כמו יום העצמאות, עושים בדיוק את האפולוגטיקה ההפוכה. ביום העצמאות, מכל מיני כיוונים, אז שואלים, מה פתאום חוגגים את יום העצמאות, יש לנו כל כך הרבה מה לתקן, אז ביום העצמאות אנחנו יודעים להסביר בצורה מאוד מאוד טובה, כמה התקדמות יש, וכמה נפלא פה, וכמה נהדר, וכמה אפשר להשוות את התקופה הזאת לאף תקופה בגלות, וכשמגיע תשעה באב, אנחנו מוצאים את עצמנו בדיוק בעמדה הפוכה, מסבירים, בעצם, נכון, התחילה הגאולה, אבל תראו כמה רע וכמה צריך לתקן, וכמה שנאת חינם עדיין יש, וזה מין דו פרצופיות כזאת, שמעמידה אותנו באיזשהו מתח, ואני הייתי רוצה לנסות לבחון את דרך השאלה הזאת של הרלוונטיות של תשעה באב לתקופה שלנו, לנסות לבחון דרך השאלה הזאת, בעצם אולי מה המהות הפנימית של תשעה באב, שדרך השאלה הזאת אולי נוכל להגיע לאיזה שהן הבנות חדשות. אז אני רגע אשתף מסך. אוקיי, בעצם אנחנו לא הראשונים ששואלים את השאלה הזאת, ואנחנו נוכל לבחון את השאלה שאנחנו עוסקים בה, בעיקר לאור מקרה מאוד מאוד דומה שהתרחש בתחילת ימי בית שני. אנחנו מדברים ממש ממש על ההתחלה, של תקופת הבית שממש התחילו לבנות אותו. מלך פרס היה אז דריווש, זה אחרי הצהרת כורש, אחרי שכבר מתחילים לבנות, והנביא הוא הנביא זכריה. הנביא זכריה נמצא בארץ ישראל, ובשנת 4 לדריווש המלך, היה דבר השם אל זכריה, 4 לחודש התשיעי בכסלו, וישלח, כלומר נשלחת שאלה מהגלות, אל עבר בית אל, על ידי שר עצר ורגי מלך ואנשיו לחלות את פני השם, לאמור לכהנים אשר לבית השם צבקות ולנביאים לאמור,
יש להם שאלה. ההבקה בחודש החמישי. חודש החמישי זה חודש אב, על פי הספירה, שניסן זה החודש הראשון. כמובן, אחרי תקופת, אחרי חורבן בית ראשון, אז כל עם ישראל צם את תשעה באב, בארץ ישראל ובבבל. עכשיו מתחילים לבנות את, בית, את הבית השני, ואנשי בבל שולחים לזכריה את השאלה, מה עושים בתשעה באב? צמים או לא צמים? אז ההבקה בחודש החמישי, הנזר, או הנזר, או שאני אנזר מלבכות, או שאני לא אבקה, כאשר עשיתי זה כמה שנים. וידבר השם צבקות עליי למור, אמור על כל העם הארץ, תגיד לכולם ולכהנים למור, כי צמתם בשפות בחמישי ובשביעי, מה זה השביעי? איזה תענית זאת בשביעי? מי שרוצה לפתוח את המיקרופון ולגלות? זה צום גדליה, לא? כן, זה צום גדליה. צום גדליה, צריך להבין שעבור דור החורבן, צום גדליה היה אולי אחד הצומות הכי טראומטיים. כי הוא היה, זה, שגדליה נרצח, זה היה ממש סוף הדרך. אחרי החורבן של הבית, עוד היה אפשר לגור בארץ ישראל, ועוד הייתה התנהלות קהילתית, והיה ממונה של היהודים, הייתה איזו מלכות יהודים, יהודית, הייתה איזו התאגדות, שגדליה נרצח, זה היה הסוף. ומשם כולם גלו למצרים ולבבל, אז בוודאי שהם צמו את צום גדליה, וזה 70 שנה, אומר, מה, צום צמתוני אני, וכי תאכלו וכי תשתו, עלי אותם האוכלים ואתם השודים, אז עונה להם זכריה, מה אתם רוצים ממני? מה, זה בעיה שלי אם אתם צמים או לא צמים? זה לא בעיה שלי, אתם האוכלים, אתם השותים. הלא את הדברים אשר קרא השם ביד הנביאים הראשונים, ביות ירושלים יושבת ושלווה, והרי עשויותיה והנגב והשפלה יושב, למה הוא מתכוון? זה, אחר כך הוא ממשיך עוד פרק ארוך, ומגיע בסופו של דבר לדברים הבאים, כי כה אמר השם צבקות, כאשר זממתי להרה לכם בהקציף אבותיכם אותי, אמר השם צבקות ולא ניחמתי, כן, שבתי, זממתי בימים האלה להטיב את ירושלים ואת בית יהודה, אל תיראו. כלומר, בתקופת בית ראשון באמת היה כעס מאוד מאוד גדול, ולא ניחמתי. בספר מלכים מובא שהקדוש ברוך הוא, למרות שיש מלך מאוד מאוד צדיק, שקוראים לו יאשיהו, הקדוש ברוך הוא לא מוכן לוותר על החורבן שהולך להיות בגלל המלך הקודם, המלך מנשה, אבל הוא אמר, אבל זה לא משנה, החלטתי עכשיו להחזיר אתכם, אין לכם מה לירה, אבל יש לכם משימה, אלה הדברים אשר תעשו, דברו אמת איש את רעהו, אמת ומשפט שלום שפטו בשעריכם, ואיש את רעת רעהו אל תחשבו בלבבכם, ושבועת שקר אל תאהבו, כי את כל אלה אשר שנאתי נאום השם, כלומר הקדוש ברוך הוא, אני זורם איתכם, אני מאפשר לכם לבנות מחדש את המלוכה, אני מאפשר לכם לבנות מחדש את בית המקדש, אבל יש פה תנאים, אתם צריכים לדבר אמת, לשפוט בצורה, לשפוט בצורה צודקת, להימנע משבועת שקר וכו'. וידבר השם צבקות עליי לאמור, כה אמר השם צבקות, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי, יהיה לבית יהודה לששון ולשמחה ולמעדים טובים, באמת והשלום אהבו. אז זה פסוק מאוד מאוד מוכר, שאנחנו תמיד תמיד שואפים אליו, שכל הצומות יהפכו לימי ששון ושמחה. השאלה היא, האם המשפט הזה של הצומות, שהם הופכים לימי ששון ושמחה, האם הם בעצם, האם זה קורה? זכריה אומר, זה הולך לקרות עכשיו, בימי בית שני, שאנחנו כבר לא נצום את הצומות האלה, או שאנחנו אולי, אם נזכה והבית השני באמת יהיה בית שלם, ואתם באמת תנהגו לפי כל הקודים החברתיים האלה שציינתי, האם רק אז הצומות יהיו לששון ולשמחה? אז מה קרה בפועל? האם צמו בתשעה באב בימי בית שני או לא? מישהו שמע על זה פעם? יודע את התשובה לשאלה? צמו, אבל עשו כל מיני תקנות. מה? צמו, אבל עשו תקנות כאלה. כן, אז בואו נראה. קודם כל, אז הגמרא בראש השנה אומרת כך, אמר רבי חנה בר ביזנה, אמר רבי שמעון חסידה,
מהי דכתיב כה אמר השם צבקות, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי, יהיה לבית יהודה לששון ולשמחה, מה משמעות המשפט הזה? כי מצד אחד, הוא לא אומר התאריך של הרביעי, החמישי, השביעי והעשירי, הוא עדיין קורא לימים האלה צומות. אז זה יהיה צום או זה יהיה שמחה? אז אומרת הגמרא כך, קרי להו צום וקרי להו ששון ושמחה. אז למה הוא מתכוון? האם זה צום או שמחה? תשובה, בזמן שיש שלום, יהיו לששון ולשמחה. אין שלום, צום. כלומר, אומרת הגמרא, בוודאי ובוודאי שהצומות לא מתבטלות בצורה אוטומטית. אלא מעכשיו תקופת מבחן. והיה ויהיה באמת שלום ושלווה ולא יפחידו אותנו כל האויבים שלנו, אז יהיה לששון ולשמחה. אין שלום, אופס, מפעילים מחדש את הצומות. רב פאפה מדייק את זה טיפה יותר, ואומר, ככה אמר רב פאפה, אחי כאמר, בזמן שיש שלום, יהיו לששון ולשמחה. יש גזירת המלכות, צום. אין גזירת המלכות, ואין שלום. כלומר, רב פאפה אומר, יכול להיות גם מצב ביניים. לא שלום עולמי נפלא, כן, world peace כזה, איזושהי פעלה, איזשהו שלום עולמי מוחלט, מצד שני אין גזירת מלכות. מין מצב ביניים כזה, אף אחד לא באמת מציק לנו, אבל יש עדיין צרות ובעיות ואין באמת שלום. אומר רב פאפה, במציאות הזאת, רצו מתענים, רצו, אין מתענים. בא רב פאפה ואומר, רגע, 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 יחי, תשעה באב נמי, זה שאמרת שאם רצו מתענים ואם רצו אין מתענים. אני מבין אם אתה מדבר על עשרה בטבת, על י' ז' בתמוז, על צום גדליה, בסדר, אלה היו אירועים היסטוריים, ואתה יכול להגיד, טוב, היה מצור, נגמר מצור. היה, פרצו, נגמרה המלחמה. נרצח גדליה והכל שארית הפלטה יצאה לבבל, בסדר, חזר. אבל תשעה באב, יחי תשעה באב נמי, אמר הפאפה, שני תשעה באב, תשעה באב זה שונה. הועיל והוכפלו בו צרות. דאמר אמר, בתשעה באב חרב הבית בראשונה ובשנייה, ונלכדה ביתר, ונחשה העיר. תשעה באב זה שונה. תשעה באב זה יום שונה, זה לא יום שהוא מתבטל בצורה שעדיין יש חצי ככה וחצי ככה. למה? כי הוכפלו בו צרות. עכשיו, מה זה אומר הוכפלו בו צרות? מה, עצם זה, רגע, ואם נבנה המקדש, מה זה משנה שקרו בו כבר כמה דברים? ומה קורה? אם יבנה המקדש, אם יש שלום, מה זה משנה שעצם זה שבתשעה באב, פעמיים קרה אותו דבר? אז לשאלה הזאת, מה זה בדיוק משנה לשם אני חותר להגיע בסוף? אבל בואו כל מיני נראה, טוב, היה פה איזושהי מחלוקת, האם אנחנו יודעים יותר מה קרה בפועל? טוב, רגע, נחזור קודם כל לדברים של הרב פאפה ונראה מה הכוונה שהוכפלו בצרות. אז תשעה באב, זה ציטוט של הרמב״ם בהלכות תענית, תשעה באב חמישה דברים הראו בו, נגזר על ישראל במדבר שלא יקצו לארץ, וחרב הבית בראשונה ובשנייה, ונלכדה עיר גדולה וביתר שמה, והיו באלפים ורבבות מישראל, והיה להם מלך גדול, ודמו כל ישראל, דימו כל ישראל לגדולי החכמים שהוא מלך המשיח, ונפל ביד הרומנים ונהרגו כולם, והייתה צרה גדולה כמו חורבן בית המקדש, יכול להיות שהוא מתקבל למרד בר כוכבא, ובו ביום במוכן הפורנות, חרש טורון צרופוס הרשע את האחל ואת סביביו, לקיים מה שנאמר, ציון צדת תחרש. אז אלה הדברים שהראו בתשעה באב. יכול להיות שכשרב פאפה אומר, הוכפלו בו צרות, הוא אומר, תקשיבו, היום הזה, הוא לא יום שאנחנו מציינים בו איזה אירוע מיוחד, שבא לידי תיקון. זה יום עם משמעות הרבה הרבה יותר רחבה, ולכן צריך להתייחס אליו אחרת, ואני אגיע לזה בהמשך. מה קרה בפועל? האם צמו בפועל בתשעה באב בתקופת בית שני? אז יש לנו כמה עדויות, מתנאים שחיו בסוף תקופת בית שני, ותראו, הם אומרים דברים מעניינים. תראו, יש פה ברייטה שמופיע בירושלמי, במסכת ביצה,
שמדברת על ההלכה של טבילה במקווה. מתי היה מאוד מאוד נחוץ לטבול במקווה? כשמתעסקים טומאה וטהרה, כשבאים להקריב קורבנות, כשנכנסים לבית המקדש, אז אומרת הברייתא, כל מחויבי טבילות טובלים כדרכן, בתשעה באב וביום הכיפורים. כלומר, אף על פי שבתשעה באב וביום כיפור אסור להתרחץ, לטבול במקווה מותר. אמר רבי חנניה, סגן הכהנים, כדאי הוא חורבן ביתו של אלוהינו שיעבדו עליו הכהנים טבילה אחת. הוא בעצם אומר, לא, שלא יטבלו בתשעה באב. ביום כיפור כן. בתשעה באב שלא יטבלו, אז מה קרה? אז לא יאכלו תרומה ביום הזה. עכשיו שנייה, רבי חנניה, סגן הכהנים, למי קוראים סגן הכהנים? למישהו שהוא חי בתקופת מקדש. אם אין מקדש, אז אין משמעות לתפקיד הזה, סגן הכהנים. כלומר, רבי חנניה, סגן הכהנים, בתקופת בית המקדש השני, אומר, לא רק שצמים תשעה באב ככל הנראה, אלא אפילו אסור לטבול, שזה משהו שיכול להועיל לעבודת בית המקדש. חורבן ביתו של אלוהינו, הקודם, בית ראשון, כי יש בית שני, הוא כל כך טראומטי, שאנחנו עדיין מנציחים אותו, עדיין מציינים אותו, והכהנים אפילו לא טובלים ביום הזה. עוד עדות לכך, שכנראה כן צמו בתשעה באב, זה מהתוספת בתענית, אמר רבי אליעזר ברבי צדוק, אני הייתי מבני סנואה בן בנימין. כלומר, אני אחד מאותם אנשים מבני בנימין, שהשבטים והמשפחות היו מתחלקים לתורנויות של מי תורם את העצים כדי לשרוף את הקורבנות בבית המקדש. וכל פעם שהיו מביאים את העצים, זה היה איזה מין יום חגיגי כזה לאותה משפחה, לאותה משמרת. אז הוא אומר, אני משבט בנימין, מהמשפחה הזאת של בני סנואה, שקורבן העצים שלהם הוא 10 באב, לכן אותו יום הוא יום טוב בשבילם, אבל חל 9 באב להיות בשבת, ודחינו לאחר שבת, והיינו מתענים ולא משלימים. כלומר, אנחנו, בגלל שזה היה עבורנו יום מיוחד, אז אנחנו צמנו חצי יום. אבל כל השאר, היה 9 באב שחל בשבת, דחו את זה ליום ראשון, כל השאר, צמו ב9 באב. אז יש לנו פה שתי עדויות, מתקופת המקדש השני, שאומרות שבתקופת בית שני, 9 באב לכל הפחות את הצום הזה צם. ככה אומר גם הרמב״ם. הרמב״ם בפירוש המשניות למסכת ראש השנה, במסכת ראש השנה יש את המשנה שמספרת על באיזה תאריכים ובאיזה ימים היו מוציאים שליחים כדי לעדכן מתי חל ראש חודש. אחד החודשים זה חודש אב. מסביר הרמב״ם למה צריך חודש אב. מה, יש מקדש, אז אומר הרמב״ם כנראה. ובבית שני, לא היו מתענים, לא 10 בטבת, ולא 17 בתמוז, אלא הרוצה יתענה, או שלא יתענה, כמו שראינו בגמרא שם בראש השנה. זה היה רוב תקופת בית שני, כנראה הייתה תקופת ביניים כזאת. מצד אחד אין גזירות מלכות, מצד שני אין באמת שלום, עדיין היוונים, הרומאים, כל הזמן נושפים לנו בעורף, לכן 10 בטבת ו-17 בתמוז לא היו צמים, והיו מתנים 9 באב, אף על פי שום אסור לרצונם, מפני שהוא יוכפלו בו צרות. אז הנה, גם הרמב״ם מבין שתשעה באב, ועצם העובדה שיוכפלו בו צרות, זה משהו מהותי, שאומר לנו שאפילו בתקופת בית שני, תקופה שיש מקדש, וחלק גדול מהתקופה, יש גם מלכות לישראל, יש עצמאות, יש מלוכה, יש הכל, עדיין צמים 9 באב בגלל הביטוי הזה שנקרא, הוכפלו בוצרות. וכדי להבין את זה טיפה יותר, אני רוצה לעיין גם במה בעצם המטרה של צום. למה אנחנו צמים בכלל? האם הצום הוא רק איזשהו משהו כדי לזכור את העבר, ואם כן, אז מה המשמעות של לזכור את העבר, או מה המשמעות העמוקה יותר של יום צום באופן כללי. אז הרמב"ם בהלכות תעניות אומר לנו דבר כזה. יש שם ימים שכל ישראל מתענים בהם מפני הצרות שהראו בהם. אבל למה? כדי לעורר הלבבות לפתוח דרכי התשובה.
ויהיה זה זיכרון למעשינו הרעים. ומעשה אבותינו שהיה כמעשינו עתה, עד שגרם להם ולנו אותן הצרות. שבזיכרון דברים אלו נשוב לעתיד שנאמר והתוודו את אבונם ואת אבון אבותם. אומר הרמב״ם, המהות, הנקודה שבשבילה צמים, זה לא רק כדי לזכור את חורבן העבר, אלא כדי שכל הזמן נעשה השוואות בין מה היה בעבר לבין מה המצב שלנו היום, מה היו המעשים בעבר שהובילו אותנו למציאות של חורבן, מה הם המעשים שלנו היום, ועל ידי זה שנזכור את אירועי העבר, בעצם המטרה היא שאנחנו נפתח את לבבנו כדי לחזור בתשובה. עכשיו, האמירה הזאת של הרמב״ם אולי נשמעת לנו פשוטה כשאנחנו מתארים את זה ככה, לא כולם חשבו שהיא כזאת פשוטה. יש תשובה של החתם סופר, שהוא קרא את הרמב״ם והוא היה מאוד מאוד מופתע. הוא אומר ככה, הוא אומר, הנה גילה לנו מה שלא היינו מעלים על דעתנו. שהיינו חושבים שהתעניתים, כן, התעניות הללו, אינם על דרך התשובה, אלא על דרך האבל והצער ביום שאירע רע, כמו השמחה ביום שאירע טובה. אומר חתם סופר, וואלה הרמב״ם, אני חשבתי אחרת. אני חשבתי ש... טוב, יום כיפור זה יום של תשובה. אבל שיש משמעות לאבלות סתם. להיות עצובים על משהו שקרה פעם. אבל, צער, פעם קרה לנו משהו רע, עכשיו אבלות. חתם סופר אומר, רגע, אבל זה לא מה שהרמב״ם אמר. הרמב״ם אומר, אין טעם בסתם אבל. אלא, גם תשעה באב זה תענית של תשובה. כלומר, לא רק יום כיפור, אלא כל התעניות הן תעניות שמכוונות אותנו לחזור בתשובה. הוא אומר, עכשיו אומר חתם סופר, מכל מקום, לא דיון ונוסק אליו, מניין לו זאת? אף אחד לא מסביר, איפה אתם? כל הפרשנים של הרמב״ם, איך אתם לא קופצים? אף אחד לא אומר, אלא, איפה אתה יודע את זה? אומר, לכאורה, היינו, משום דין כן, מניין לנביאים לחדש דבר שלא מצינו כיוצא בו בתורה. טוב, יש למה לקבוע יום שמחה, ביום טובה, כל מנחה ומקום בפורים, וכולי, אבל לקבוע אבל עולם על צער, לא מצינו כיוצא בו. אומר, חתם סופר, לקבוע יום שמחה על משהו שהיה פעם, זה אנחנו מכירים, יש חנוכה, יש פורים, אבל לקבוע יום שבו הגמרא במסכת ראש השנה באה ואומרת שבגלל שהוכפלו בו צרות, מהיום הזה ועד עולם, זה יהיה יום של אבלות. מה פתאום? מאיפה להמציא כזה יום? אין כזה דבר בתורה, אין עוד שום דבר דומה לזה, לא ראינו חכמים שקבעו לזה. כלומר, אם עצוב לך, תהיה עצוב, אבל אם כבר לא עצוב לך, מה? ואם טוב לך, ואם סבבה לך, ואם בנו כבר את בית המקדש, ואם אתה לא רוצה בית מקדש, אולי אפילו מה, סתם להיות עצוב על משהו שקרה פעם? לא יכול להיות. אלא על כורחנו, על התשובה עוקדו. כדכתיב, התוודו את אבונם. תענית מסוגל לקברה ותשובה. ובוודאי אבוהון דכולם יום הכיפורים וצדקו דברה. אומר החתם סופר, תענית באופן מהותי, אנחנו לומדים את כל התעניות מהתורה. התענית שיש בתורה זה יום כיפור, יום כיפור זה יום של תשובה, כל ניסיון לחכות תענית, כל ניסיון לקבוע תענית, הוא יכול להיות רק דומה ליום הכיפורים. אין עוד דוגמה של סתם יום אבל, ולכן כל התעניות, הנושא שלהם הוא תשובה. עכשיו, צריך לבוא, לבחון מה קרה בתשעה באב, מה המשמעות של תשעה באב, ועל פי זה לבחון איך אנחנו חוזרים בתשובה בעקבות תשעה באב. לפני שאני אמשיך, אני אגיד עוד נקודה אחת. האבלות או הצער של תשעה באב זה הולך הפוך למה שאנחנו מכירים מאבל רגיל. בטח חלקכם חוויתם איזשהו אבלות על איזשהו סבא או סבתא או משהו דומה. בדיוק שלושה ימים אחרי שהבן שלי נולד, לפני שלושה שבועות, הסבתא שלי נפטרה, ככה בין הלידה לבין הברית.
אז אנחנו חווינו את זה עוד פעם עכשיו. תשעה באב זה הולך בסדר הפוך מאבלות. אבלות רגילה, אדם שומע על, על זה שנפטר לו מישהו קרוב, באותו רגע הוא נכנס למצב שנקרא אנינות, ואסור לו לאכול בשר, ואסור לו לשתות יין, ואסור לו להניח תפילין, ואז יש את הקבורה, ואז יש את האבלות של שבעת הימים, שאז הוא יושב על הרצפה, ובאים לבקר אותו וכו', ואז יש אבלות 30 שהיא קצת יותר רגועה, רק אסור לו להסתפר ולהתרחץ, ואז יש אבלות של י' ב' חודש היא, שבה יש יותר הקלות, עדיין יש אבלות, אסור ללכת לשמחות, לשמוע מוזיקה, אבל זה יותר רגוע. בתשעה באב הכיוון הוא הפוך, נכון? אנחנו מתחילים מי' ז' בתמוז, יש הבדלי מנהגים, אבל באופן כללי מי' ז' בתמוז, מורידים קצת מהקצב הרגיל של החיים, אשכנזים נוהגים לא להתחתן, לא הולכים להופעות, לא שומעים מוזיקה, יש הפטרות שקורים בשבת, שהמשמעות שלהם היא להכניס אותנו לתוך האווירה של תשעה באב, ולאט לאט זה הולך ומתגבר, מראש חודש אב ומעטים לשמחה, שבוע שחל בו תשעה באב, תשעה באב עצמו, שבו זה כמעט כמו אנינות, שלא מניחים תפילין בבוקר, לפחות לרוב המנהגים. קיצור, אין הקבלה מדויקת בין השלבים, אבל התנועה היא הפוכה. התנועה היא הפוכה, כי כשבן אדם נפטר לו קרוב משפחה חס לשלום, אז זה טרי אצלו, זה חי אצלו, הוא חווה את זה, ואז לאט לאט הוא מתרחק מזה. כשאנחנו מנסים לשחזר איזשהו אירוע טראומטי שקרה לפני הרבה מאוד שנים, אז זה לא משהו שאנחנו חווינו אותו ועכשיו אנחנו מתרחקים, אנחנו צריכים להיכנס למוד, אנחנו לא זוכרים, אנחנו חיים את חיינו הרגילים, ולכן אנחנו צריכים לאט לאט להיכנס לתוך זה. מה שקורה בעצם שאנחנו נכנסים לתוך האבלות, זה שאנחנו חיים את החיים שלנו כאן, ואנחנו צריכים לנסות להתכוונן לאבלות. מתוך החיים שלנו, מתוך היום-יום שלנו, לנסות להיכנס לתוך האבל. ומה שבעצם קורה, זה שאנחנו לא רק אמורים להיזכר באיך נראה בית המקדש, ומה הייתה עבודת הקורבנות, והאם זה היה בית יפה או לא בית יפה, אלא לבחון על פי כל הדברים שהיינו עד עכשיו, לבחון על פי נבואת זכריה את המצב המוסרי שלהם, לבחון על פי ישעיהו את המצב המוסרים שלהם, את ההפטרה שקראנו בשבת האחרונה. לאט לאט לבחון, האם המציאות שאנחנו חיים בה, האם היא באמת מתקדמת או לא מתקדמת? האם אנחנו ראויים לבית מקדש, ראויים לשכינה או לא ראויים לשכינה? ולאט לאט אנחנו מקשיבים יותר, מקשיבים יותר, עד שמגיע תשעה באב. ואני חושב שהמושג הוכפלו בו צרות, שזאת הסיבה לכך שבתשעה באב צמים, לא משנה מה, זה לבוא להגיד, רגע, יש פה יום שקרו בו כמה דברים, החל מחטא המרגלים. חטא המרגלים זה חטא שבו בני ישראל קוראים לא נכון את המציאות. אומרים להם, בואו, תיכנסו לארץ ישראל, ואומרים, לא, איך נעשה את זה, מה פתאום, זה לא בסדר וכו'. ומשם בעצם יש את היום הזה שנקרא תשעה באב. ונחב בו הבית עוד פעם, ונחב בו הבית עוד פעם, והוחשה ביתר. ובעצם היום הזה הופך להיות יום שבו אנחנו כל שלב מנסים לבחון לא רק מה קרה פעם, אלא מה במציאות דורש תיקון. כלומר, יש את כל השנה כולה שלפעמים יכול להיות אחלה. אבל הכניסה שלנו לזון, מה שנקרא, איך שאנחנו נכנסים יום אחרי יום, תקופה אחרי תקופה, לתוך האבל, היא אמורה לעורר בנו את השאלה האם המציאות שלנו פגומה או לא. וכל עוד, ולזה, דעתי לזה התכוון רב פאפה, לזה התכוון הרמב״ם, כל עוד יש במציאות שלנו דברים פגומים, אנחנו צריכים לעשות שני דברים. דבר ראשון, להבין שצריך לתקן אותם. ולהבין שהמציאות פגומה, ושיש פה משהו שדורש תיקון, זה דורש התכנסות, זה דורש יום לעצור ולחשוב על הדברים, ולא רק להצטער על מה, אוי ואי, מה היה פעם,
אלא לעשות תשובה כדברי הרמב״ם, לעשות תשובה למציאות שאנחנו חיים בה. זה דבר ראשון. דבר שני, צריך להאמין שאם אנחנו חיים כאן במציאות, והיא דורשת תיקון, אז מחובתנו לתקן. כלומר, לא רק שהמציאות, אפשר להגיד רק המציאות פגומה, אין מה לעשות, אבל עצם זה שאנחנו עוצרים ואומרים, אוקיי, המציאות פגומה, ואנחנו עכשיו עוצרים לבחון את זה שהמציאות פגומה, זה אומר שאפשר גם לתקן אותה. ולכן, בהלכות תשעה באב קורה משהו מעניין. באמצע היום, אנחנו לא רק מתבוססים בתוך עצמנו, יושבים על הרצפה, כשמגיע חצות היום, אנחנו קמים. קמים מהרצפה, יושבים על כיסאות. למנהג, מי שלא הניח תפילין בבוקר, אז הוא כבר כן מניח תפילין אחר הצהריים בתפילת מנחה. יש תנועה של אוקיי, ישבנו, אמרנו קינות, בכינו, הקשבנו למציאות, אבל עכשיו אני נעמד. יש לזה עוד ביטוי בהלכה, בתחנון, כשאנחנו אומרים תחנון כל יום, אנחנו לקראת סוף תחנון אומרים את הפסוק, ואנחנו לא נדע מה נעשה כי עליך איננו. המשנה ברורה כותב שכשאומרים את המשפט, ואנחנו לא נדע מה נעשה, במילים מה נעשה, אז צריך לעמוד. כלומר, בנפילת אפיים עצמה, בפרק תחנון עצמו שאומרים, אז יושבים, וכשמגיעים למילים ואנחנו לנדע מה נעשה, אז קמים. למה? קמים במילים מה נעשה. לא יודע מה. אמרת שאתה לא בסדר, ראית שהמציאות פגומה, שים לעצמך בראש, מה נעשה? צריך לעשות, תעמוד. ישר תעמוד. מה תעשה? לא יודע מה תעשה. תהיה במוד של עשייה. אז המשמעות של תשעה באב לטעמי, זה לבחון, יש לנו את כל השנה להגיד כמה טוב, כמה נפלא, ברוך השם, בניגוד לימי בין המצרים שאנחנו חווים אותם במלוא העוצמה, תקופה דומה, תקופת ספירת העומר לצורך העניין, היא מתחילה להירגע באמת. תקופת ספירת העומר, שפעם הייתה תקופה מאוד מאוד קשה, היום כבר משובצים בה כל מיני הפסקות, יש כבר יום העצמאות, יש יום ירושלים. תקופת ספירת העומר, האופי שלה מתחיל להשתנות, מתחיל לחזור למה שהיה פעם, שזאת הייתה תקופה שמחה. תשעה באב זה לא ככה. תשעה באב משלב מאוד מאוד מוקדם בתהליך של עם ישראל, הוא יום של וואלה פישלנו. הוא יום שבו אנחנו מסתכלים ואמורים להתבונן, איפה אנחנו לא בסדר, איפה פישלנו. והנקודה הזאת לא משתנה גם שהמציאות ממשיכה להיות מאוד מאוד טובה ומאוד מאוד מבורכת. אז אם פתחתי את השיעור בשאלה על לצום על החורבן בתקופה של גאולה, נכון, תקופה של גאולה כמו תקופת בית שני, כמו תקופת זכריה, כמו מה שאומר הרמב״ם, גם אם הן תקופות מאוד מאוד מבורכות, המהות של תשעה באב היא לא רק להיות עצובים ולבכות על מה שהיה פעם, אלא זה היום, כמה ימים בשנה, שבו אנחנו מתבוננים במה תקון, מה טעון תיקון במציאות. זאת המהות של היום הזה, לא רק בכי על העבר, אלא אבלות שעם המון המון תקווה לעתיד, שאנחנו יודעים שאנחנו, יש בנו את הכוחות להתבונן במציאות, לראות מה פגום בה, ומתוך כך גם להצליח לתקן אותה. רק הערה אחרונה. יש דיון מאוד מאוד גדול בפוסקי דורנו, האם בכל זאת יש משהו שמשתנה בתשעה באב, לאור העובדה שבאמת היום המציאות היא טובה ומבורכת, וחזרנו ויש לנו מדינה, ואנחנו יכולים להגיע לירושלים. יש ברכה שמוסיפים אותה בתפילות בתשעה באב, שמתחילה במילים נחם, ושמה אנחנו אומרים שאנחנו אבלים את העיר החרבה והבזויה והשוממה. על זה יש דיון נרחב בפוסקים, האם את הניסוח הזה צריך לכל הפחות לשנות או לא לשנות, להגיד אולי שהיא הייתה אבלה וחרבה, אבל היום היא כבר לא, או לשנות טיפה את הניסוח הזה. זה נושא לשיעור אחר ואני לא בא להכריע, כי יש בזה באמת מחלוקת פוסקים, אבל כן, יש עמדה
שאומרת שלפחות בדבר הזה אנחנו כן צריכים להתאים את עצמנו, שאנחנו מתארים את המציאות עכשיו, אם אנחנו נגיד, לא, ירושלים, עיר אבלה, שממה, מבלי יושב, היא יושבת וראשה חפוי, וכל מיני ביטויים מאוד קשים, אז יש בזה מין כפיות הטובה. אני רק מציף את זה כאן, כדי שאם זה מעניין מישהו, אז הוא מוזמן ללכת ולבחון את, את הנקודה הזאת של הנוסח של, של התפילת נחם. אבל, שוב לסיכום, תשעה באב, בעיניי, בעיני המקורות שראינו כאן, זה יום שהוא באמת יוכל להתבטל רק שהמציאות תהיה באמת באמת שלמה. וכל עוד יש פגמים במציאות, זה בדיוק המהות של תשעה באב. זה יום שהוכפלו בו צרות, הצרות שהן רודפות את היום הזה, זה לא סתם, כי יש משהו ביום הזה שמבטא את הפגימה במציאות, אנחנו צריכים לבחון מה פגום במציאות היום, להוביל ולחוות יום של חזרה בתשובה, כפי דברי הרמב״ם, ולסיים את היום הזה עם תקווה שיש בנו גם את הכוחות לשנות את המציאות, ובשביל זה הקדוש ברוך הוא שם אותנו כאן בעולם. שאלות? איזה כיף לראות אתכם, ביצטומים. תודה רבה, ביי ביי. שלום עיין, שלום טלקר. שלום הרב, תודה רבה. מה שלומך? טלקר לא רואה. מה? רציתי רק לשאול הרב,